אנחנו נפתור שאלה עכשיו בבעיית קיצון חורף 2022, מועד נבצרים, זה בעיית קיצון, בעיית קיצון. הקישור השאלה נמצא פה למטה, השאלה היא לא ארוכה, בואו נתחיל. חותכים חוט שאורכו K לשני חלקים. מחלק אחד של החוט יוצרים משולש וצלעות, ומן החלק האחר יוצרים מעגל. נסמן ב-X את אורך צלע המשולש, הבא באמצעות K את תחום ההגדרה של X. אבל לפני זה בואו נבין את השאלה, לפני שניכנס לתחום ההגדרה. יש לנו חוט שהאורך שלו K. K זה פרמטר, K זה מספר קבוע. יש לנו חוט קבוע, שבעל גודל קבוע. ממנו יוצרים, מחלק ממנו. עכשיו, תלמידים לפעמים מתבלבלים, אומרים חוט, חותכים חוט שאורכו K לשני חלקים. ואז חושבים חצי K למשולש וחצי K למעגל. לא, לשני חלקים. לא כתוב שווים. לא כתוב שווים, אז לשני חלקים. מחלק אחד של החוט יוצרים משולש. לקחו את החוט, עשו משולש, שווה צלעות, ומהחלק האחר יוצרים מעגל. ממה שנשאר, יוצרים מעגל. יכול להיות מעגל פיצי, אבל ממה שנשאר. נסמן ב-X את אורך צלע המשולש. אז משולש וצלעות, X, X, X. לא לשכוח שהזווית פה 60 מעלות, 60 מעלות, 60 מעלות. הבא באמצעות K את תחום ההגדרה טוב. ואז ממה שנשאר, אני רוצה קודם כל להבין את הבעיה, יוצרים מעגל. אני לא אכנס למעגל כי הם מדברים איתי במעגל בסעיף ב'. שואלים אותנו מה תחום ההגדרה באמצעות K להביע את, את תחום ההגדרה של X. אז קודם כל X זה צלע, אז אנחנו דורשים ש-X יהיה גדול מ-0. זה תנאי אחד. אתה צלע, תהיה גדול מ-0. איזה עוד תנאי אני יכול באמצעות K? כי אמרו לי באמצעות K, אני יודע שהמשולש, ההיקף של המשולש שזה 3X, הוא חלק מהחוט, הוא לא כל החוט. הוא לא שווה ל-K, אלא הוא קטן מ-K. הוא לא שווה ל-K, הוא קטן מ-K. אז אם אני רוצה לדעת מה ה-X, X נחלק ב-3, X קטן מ-K חלקי 3. אז יש לי שני תנאים, אחד אומר X גדול מ-0, ואחד אומר X קטן מ-K חלקי 3, אז זה ביחד זה. X קטן לא שווה. X קטן מ-K חלקי 3 גדול מ-0, כמובן לא שווה ל-0. אז זה תחום ההגדרה. אנחנו בבעיית קיצון. הבא באמצעות K את אורך צלע המשולש שעבורו סכום השטחים של שתי הצורות הוא מינימלי. אז בשלב הזה אנחנו אמורים לבנות מה שנקרא פונקציית מטרה. מה הפונקציה שלנו מבטאת? שעבורו סכום השטחים של שתי הצורות הוא מינימלי. על מי אמרו מינימלי? על הסכום של שתי הצורות. מי אלה הצורות? מה שעשינו. משולש ומעגל. מה רצו? שטח? כן, אז שטחים. בואו נראה מה השטח של המשולש. נעשה כמו בטריגונומטריה, צלע כפול צלע, כפול סינוס הזווית שביניהם חלקי 2. צלע כפול צלע, x כפול x, זה x בריבוע. כפול סינוס 60 חלקי 2. הנה זה שטח המשולש. ועוד שטח המעגל. בואו נראה, שטח העיגול, בואו נראה. מה הנוסחה לשטח עיגול? קודם כל שטח זה פאי כפול רדיוס בריבוע. היקף זה שני פאי R, או פעמיים רדיוס כפול פאי, שני פאי R ככה, בהרבה מקומות כותבים את זה. אוקיי, אז אני רוצה לבטא את הרדיוס באמצעות X, באמצעות K. בואו נראה. אם היה לנו חבל שאורכו K, איזה אורך הלך על המשולש? שלושה X'ים. שלושה X'ים הקצנו למשולש. אז מה שנשאר למעגל זה K פחות ההיקף של המשולש. K, כל החוט, פחות ההיקף של המשולש. אז זה ההיקף. זה החוט שנשאר, הוא ההיקף של המעגל. מה ההיקף של מעגל? זה שני פאי R. אני רוצה את ה-R הזה, אני אחלק בשני פאי, ואני אקבל שהרדיוס הוא זה. רדיוס המעגל הוא זה. עכשיו אני מבטא את השטח של המעגל. שטח המעגל זה פאי כפול רדיוס בריבוע. את זה אולי נפריד מונה ומכנה. זה K מינוס 3X. בריבוע, חלקי, זה
אני אעלה אותו בריבוע, זה 2 בריבוע זה 4, ופאי בריבוע זה פאי בריבוע. הפרדתי. תזכרו, זה מספר, זה מספר מבחינתנו. בואו נרשום את זה. K מינוס 3x בריבוע חלקי 4 פאי בריבוע. אני אמחק את זה, אצמצם, לא אמחק, אצמצם, פאי עם פאי, וקיבלנו פונקציה שמבטאת את השטח של הצורה. בסדר? תזכרו, שאני בא לגזור את זה, אני לא גוזר את זה כפונקציית מנה, גזור, שמור, פחות שמור, גזור, חלקי מכנה בריבוע וכל הסיסמאות האלה או הנוסחאות האלה, אלא זה מספר, אני אגזור רק את המונה. אז בואו נקרא לפונקציה הזו, hx, היא פונקציית המטרה, ואצלה אנחנו מחפשים, אם בטאת סכום השטחים, אנחנו מחפשים את המינימום. בואו נגזור, שימו לב, זה מספר, לא צריך להתרגש. אפילו אני אתרגם אותו, אתם יודעים מה? בואו נתרגם אותו. hx שווה סינוס 60 זה שורש 3 חלקי 2, תעשו במחשבון, בסדר? שורש 3 חלקי 2 וזה חלקי 2. נעשה חלקי 2 חלקי 1, לפי כלל האוזן, זה שורש 3 חלקי 4, x בריבוע. בסך הכל קחו את המחשבון, תעשו סינוס 60 חלקי 2, תקבלו שורש 3 חלקי 4, x בריבוע, ועוד הדבר הזה, זו הפונקציה שלנו. טוב, צריך לגזור אותה, התעכבנו מספיק. אין פה עניין מיוחד. h-tag שווה. זה מספר, אז הוא נשאר כמו שהוא, ואת ה-x בריבוע גוזרים כפול 2x. ועוד, שימו לב לגזירה הזו, זה יהיה החזקה יורדת לפני הסוגריים, ומפה יורד 1, נשאר בחזקת 1, כפול נגזרת פנימית. נגזרת של k זה 0, והנגזרת של זה זה מינוס 3. אז זה 2 כפול מינוס 3, בואו נעשה כבר 2 מינוס 3, זה יהיה מינוס 6. חלקי 4 פאי. מכל הדבר הזה בסוף אנחנו צריכים לחלץ את x, x, אבל זו הנגזרת. בואו נצמצם, אפשר לצמצם ב-2 זה יהיה 3, 2 זה יהיה 2. אז יש לנו 3 חלקי 2. גם פה אפשר לצמצם 2 ו-4, אז יצא פה 2. בואו נעשה את זה כמו שצריך, זה יהיה פה x. חלקי 2. טוב, צריך להשוות ל-0, בואו נשווה ל-0. אז אנחנו נשווה ל-0, הנה הנגזרת, נשווה אותה ל-0. נעביר את זה אגף נניח, אז הוא יעבור בפלוס, ואז זה יהיה שווה לזה. אני יודע, 2 ו-2 אפשר לצמצם, אם אני כופל את המשוואה ב-2, נקבל פה שורש 3x. פה נפתח, שורש 3x, נכפול כפול פאי. אז זה שורש 3, שורש 3, פאי, x, שווה 3k, כי זה כבר ירד, זה יצמצם. 3k מינוס 9x. אם אנחנו רוצים לבטא את x, אז בואו נרכז את כל ה-x'ים פה. שורש 3, פאי, ועוד x, כפול x, ועוד 9x, שווה 3k. נוציא x גורם משותף, זה שורש 3 פאי, ועוד 9 שווה 3k. ניקח את המחשבון ונחשב 3k, או בעצם ה-k יכול להיות בצד, זה 3 חלקי המספר, זה מספר. שורש 3 פאי ועוד 9. במה שיוצא כפול k. זהו, ניקח את המחשבון ונראה. יוצא לנו 0.207k. ה-x. עכשיו אנחנו רוצים לוודא שזה נותן לנו באמת מינימום. מינימום, אנחנו לא נעשה את זה בעזרת טבלה, אולי נעשה נגזרת שנייה, זה נשמע יותר נחמד. h תגעים x שווה, זה מספר כפול x, אז הנגזרת זה רק המספר, נכון? מינוס, אולי פה נפתח סוגריים, זה יקל עלינו בגזירה, חלקי 2 פאי. סליחה, הייתי צריך פה לפתוח סוגריים, מינוס 3K, 3K מינוס, זה היה 9. אוקיי, עכשיו אני אגזור את זה, מינוס, מה הנגזרת של זה? 0, מינוס 9. קיבלנו שבסך הכל הנגזרת שנייה זה זה.
פלוס 9 חלקי 2 פאי. גם בלי צורך להציב, כן? בלי צורך להציב, אנחנו יודעים שהביטוי הזה חיובי. מספר חיובי ועוד מספר חיובי, חיובי. חיובי זה מינימום. חיובי זה מינימום. בואו נעבור לסעיף ב'. סעיף ג' אומר, הראה כי כאשר סכום השטחים של שתי הצורות הוא מינימלי, אי אפשר לחסום את המשולש שיתקבל במעגל שיתקבל. שוב, הראה כי כאשר סכום השטחים של שתי הצורות הוא מינימלי. מה זאת אומרת כאשר סכום של שתי השטחים הוא מינימלי? כלומר, אומרים לי, תסתכל על ה-X שהוא זה. זה ה-X שלך. זה ה-X שלך. כאשר סכום השטחים מינימלי, זה ה-X שלנו. תראה שבמצב כזה, אי אפשר לחסום את המשולש שיתקבל במשולש שיתקבל, במעגל שיתקבל. זוכרים מה המעגל שיתקבל? בואו נראה. היה לנו שם את הרדיוס של המעגל, זוכרים מה היה הרדיוס? הוא היה K, נכון? מינוס 3X חלקי 2 פאי. זה היה הרדיוס שלנו. בואו נראה כמה הוא צריך להיות בפועל, הרדיוס הזה. עכשיו שאנחנו יודעים את X. אז אני אקח מחשבון. K מינוס 3X, אני אעשה 3 כפול זה, בואו נראה, זה 1 בעצם מינוס 3 כפול נקודה 207. חלקי 2 פאי. חלקי 2 פאי. זה יוצא 0.06K, בסדר? פשוט תציבו X שווה 207K ותחסרו. 1K פחות מה שיצא פה. תחלקו בשני פאי, תקבלו 0.06K. זה הרדיוס של המעגל שהתקבל בפועל, ממה שנשאר מהחוט. בואו נראה, יש לנו פה משולש, אנחנו יודעים מה הגודל שלו, הצלעות שלו זה היה X, X ופה 60 מעלות. 0.207K ו-60 מעלות. בואו נבדוק מה הרדיוס של המעגל שחוסם את המשולש הזה. איך בודקים את זה בטריגונומטריה? מה אומר משפט הסינוסים? צלע חלקי סינוס הזווית שמולם. חלקי סינוס 60. זה שווה לפעמיים רדיוס המעגל, אני לא יודע מהו, רדיוס המעגל שחוסם את המשולש הזה. אז בואו נראה, נעשה נקודה 207, חלקי סינוס 60. יצא לי 0.239, שווה 2R. נחלק ב-2, K, K, לא לשכוח פה K, זה 0.119K. הרדיוס שחוסם את המשולש הזה, הגודל שלו 0.119K. הרדיוס של המעגל שהתקבל בפועל הוא זה. הם רחוקים מאוד, הם אפילו לא קרובים. אם זה היה איזה מספר קרוב, הייתי אומר אולי. הם רחוקים. את הסעיף הזה אפשר להראות בעוד כמה דרכים, אבל אני חושב שזה מספיק, לא צריך מכל הכיוונים בדבר הזה. מה שנחמד בסעיף הזה, אומרים, תראה שאי אפשר לחסום את המשולש הזה במעגל הזה. תראה שאי אפשר. לא שאלו אותנו האם אפשר, האם אפשר זה יכול לגרום לנו לבעיה, מה צריך לחשב, רדיוס, היקף, לא יודע. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותירשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.